אני רית, בת 62. אני גרה ביחידת דיור ביישוב נילי. התחתנתי כשהייתי בת 27. הייתה מערכת יחסים מאוד קשה, מכות ואלימות. מהניסויים האלה נולדה ביתי, וכשהייתה בת חודש, הוא עזב. אחרי תקופה הכרתי את בעלי השני. כבר 15 שנה שאנחנו לא ביחד, ואני מסורבת גט. אני מאוד מאוד אוהבת בעלי חיים. אני כבר למעלה מ-40 שנה מצילה אותם. היה לי סוג של חלום לפתוח פנסיון. מהחלום הזה נפלתי. אני יום אחד מקבלת טלפון. אמר לי שהוא חושב שפעילה גדולה כמוני, חבל שלא יהיה לי פנסיון, והוא יבוא, יש לו כסף, הוא יעזור לי, והוא יפתח איתי את הפנסיון. מהר מאוד שמחתי עליו. חתמתי לו על כמה צ'קים. הוא אמר שזה לצורך הפעילות שלנו, לצורך הקמת הפנסיון. פתאום התחילו להגיע טלפונים של צ'קים חוזרים. הבנתי שהסתבכתי נושות. עיקו אותי, הגיע מישהו לבוש כולו שחור, וכשפתחתי את הדלת הוא נתן לי אגרוף. הייתי בהיסטריה מטורפת. לכל מי שפניתי, אף אחד לא עזר לי, לכל הרשויות. אפילו המשטרה לא עזרה לי. כשהבאתי את כל החומר לעורכת הדין, הבנתי בצורה ברורה שאני בצרות של חובות של 800 אלף שקל. הייתי בתחתית של התחתית, הוצאות לפועל, בלי אוכל עבורי, בלי כלום, ימים שלמים של צום. הבת שלי הייתה בהיריון, אני חסכתי את זה ממנה. אני מרגישה שאני מהווה סוג של טרחה, ואני לא רוצה להיות. החתן שלי, הוא כתב לי יום אחד וואטסאפ, מאוד יקרה לנו, אנחנו מאוד דואגים, אנחנו פוחדים שיקרה לך משהו, אנחנו מאוד אוהבים אותך. זה לא קטע פשוט לי. עברתי לפני חודשיים ניתוח מאוד קשה, היה לי גידול אלים בכליה, הרופא אמר לי שאני מכניסה הכל לבטן, לא רציתי לחיות, וגם לא רציתי להשאיר את הכלבים אחריי. החלטתי שאני מרדימה אותם ומרדימה את עצמי. לא עניין אותי מה הכאבים שלי בכלל. כלום לא עניין אותי. היה לי קשה. חברה טובה שלי פנתה לפתחון לב. אני יום אחד מקבלת טלפון, אישה מאוד נעימה, הציגה את עצמה כיולנד, ופתאום מישהי שמעת אותי. כולם נצנפו אותי. פתאום יש לי אדם שמקשיב לי, ותבין, אני לא ראיתי אותם מעולם. מזהה אותי? לא. יולנד? לא! לא! יואו! קורה? יואו, יואו. מה שלומך? איך את? זה מאוד מרגש אותי. אמרתי לה, עכשיו אנחנו יוצאים לדרך, ברגע זה, היא לא האמינה. התקשרנו ביחד לסיוע המשפטי, וקיבלנו מענה עוד באותו רגע. לא הייתי מודעת לזכויות שלי, עד שיולנד ניערה אותי ואמרה לי, גברת, מגיע לך. קיבלתי סל מזון, סיוע הנושא של החובות, מטפלת אחרי הניתוח, ועורך דין לטיפול בגירושין, שזה השלב הבא שאנחנו נצליח בו. הייחודיות של ארגון פתחון לב הוא מיצוי זכויות אקטיבי. אנחנו מלווים בעצם את הפונים שלנו למצות את הזכויות שמגיעות להם והם לא יודעים איך לעשות את זה. אנחנו באים ומלווים אותם פיזית לכל משרדי הממשלה, דואגים לזה שהתהליך יהיה מתחילתו ועד סופו. זה מאוד מרגש אותי לדעת שיש מערכת שלמה בפתחון לב שעושים הכל כדי להוציא אותי מהמצב שאני נמצאת בו. אני לא זכיתי לזה מאף אחד.